הייתי בדרך לבסיס. איזה יום זה היה? יכול להיות ש... מוצא שבת? הייתי בבית, כמו שאני בדרך כלל בבית. הייתי בבית, במיטה, שני קרקרים, עם כוס תה לידי. אתם מוכנים! זה היה... מכל הבתים שמעתי אותו. אני לא ראיתי את עצמי קשור לזה בשום צורה. גם לא דיברו שאני אהיה קשור לזה. זה לא היה שזה עמד על ה... ברבות השנים אמרו, אולי תבוא, אולי תבוא. זהו, פתאום אמרתי, וואלה, אוקיי. יש בעונה העשירית בעיה טובה. זה בעיה של מתמודדים, ילדים, מלאים בכישרון. אתה פוגש ישראל אחרת, ישראל חדשה. כולם נראים נפלא, כולם נשמעים נהדר. ואתה רואה איך ישראל הולכת ומשתנה ונעשית רק יותר יפה. בכלל. אנחנו מדינה שרה כנראה. היינו במצפה רמון ובאקו ובחיפה ובירושלים. וכמו הנופים, יש גם את הנוף האנושי. דרך עצמך. הייתי בקריית מוצקין, פעם ראשונה בחיים שלי. הידעת שיש גן חיות בקריית מוצקין? יש פיל בקריית מוצקין. יש איזה משהו נורא משוכלל בילדים שלהם, בני 16, 17, 18. זה גילאים שאני אפילו לא פתחתי בהם את הפה, והם רואים את זה כבר 10 שנים, נאמר מגיל 6. אז הם כאילו כבר מבינים מה יותר עובד, מה פחות עובד. מה קרה לילד שדיבר על כך? החלטתי משהו ועשיתי אותו. כאילו, אם הייתם שואלים אותי בכיתה ג' מה אני רוצה לעשות, להיות בכוכב נולד. יש גם תיעודים של זה איפשהו. עוד שנה, עוד שנה, עוד שנה, עוד שנה. הייתי סופרת את השנים, עוד שנתיים זה אני. לפעמים אני לא שומעת. וכוכב נולד, אני נורא אוהבת לראות את אלה שנלחמים בציפורניים, שאתה רואה שזה החיים שלהם, זה כל כך מרגש אותי. תדעי שיזייפו, אבל שיהיו נורא מרוגשים ורגישים ומרגשים. השתמשתי המון עכשיו בשורש רגש. אז מה הכנת לנו? את אגדת דשא. אחלה. בתוך רשימת 100 קלאסיקות, אגדת דשא, הר אריאל, שלום חנוך, טל טרבלסי, בבקשה. יש ערימה של חבר'ה על הדשא. המון מהם לקחו קלאסיקות שהם היו מחויבים. ואמרו, אבל אני עשיתי את זה בדרך שלי. לעתים זה עשה נפלאות לשיר. זה חיה אותו. משהו גדול שעוד לא היה פה. התוכנית הזאת עושה משהו שהוא ממש חינוכי ושורשי. בארץ אהבתי השקד פורח. אני רוצה לפגוש בתוכנית גם את אהוד מנור וגם את תומי שמר וגם את סשה ארגוב וגם את וילנסקי, את כל אלה. אני לא רוצה לשכוח אותם. היא יושבה לחלון וסורקה שערה. בעיניכם היא פרוצה ובעיניי ברא. לא רק הדור המבוגר יכיר את זה, גם אנשים ממש ממש צעירים הכירו שירים שהם פשוט מדהימים וקצת נשכחו בכל העולם הזה של היוטיוב והאינטרנט והריאליטי. אז הנה ריאליטי שמחזיר את הכבוד לקלאסיקות. זה דבר גדול בעיניי. אם געגועים שוברים את לבבך. אני בתור ילד, משפחתי כל יום שישי אחרי הקידוש. היינו מוציאים רביעיית ספרים, אלף זמר ועוד זמר. אנחנו בהתחלה לא ידענו מה זה, אבל משבת לשבת, משבת לשבת, ככה השירים מחלחלים. זה הסתיו עם הענן ועם הרוח המייבב, ואם אתה סתם ציניקן, בכל זאת זה צובט בלב. דה דה דה. תודה רבה. טוקי, מאוד יפה. מה? מאוד יפה. תודה. עולה שגידי עשה לך קולות, ועוד לא התחלת את הקריירה אפילו. אני חדש, וזה הרגשה, אתה
אתה לא תתמכר להיות שופט, כנראה זה רצון. אני אגיד לך את האמת, התחושה שלי הפנימית, שזה יתחרב לך החודש. באיזשהו מקום יש לך... אתה קובע גורלות, איכשהו, בקטנה. אתה יכול לשיר בלי זה, בלי החנדלי הזה. אני גם ככה הרצתי אותו, עכשיו אני יודעת אוהבת אותו. מירי, איך זה לשבת ליד גידי? זה חלום שמתגשם. לא, אני מתמוטטת. רוק אומר, בוקר טוב, אני כזה, אני שם. היי, מירי. הנה, אני לא יכולה. זה כל הזמן קורה שם במשהו. לא טוב לה, כן טוב לה, היא רוצה, היא לא רוצה, היא רוצה. גידי, אתה מתעלה לי. אין עליה מעצורים, אין עליה מחסומים. אודישנים, הייתי מאוד מאוד מצוננת. גידי הוא בן אדם חרדתי, ואני לא הפסקתי להתעטש עליו. כל הזמן. מערכת החיסון שלי מתפוררת, היא מתרסקת מכל תקיפה כזאת. אחרי 15 שעות, גידי התעטש. וכאילו פשוט ראינו את הווירוס עובר אליו. הנה הוא נדבר, זה קרה בסוף. אנחנו מחולקים לשני צדדים, יש את משה וצדי. באמצע יש איש גדול מאוד, שנקרא צביקה אדם. זה שתי יבשות, כאילו. על משהו בביצוע היה יבש. נראה לי, לא שמענו את אותו דבר בכלל. אנחנו מדי פעם ככה רוחנים וזה, אומרים שלום אחד לשני, ומתווכחים. מה סוד פעם בא רוצה להם? שהיא תעבור. משה לידי, ואני מרגיש כאילו שהבן שלי יושב לידי, כמו שהוא צעיר מאוד. אני כבר רואה אותך עוד כמה תוכניות, אומר, צדי. באמת, אני מצטער שלא הקשבתי למשה. משה הוא שופט על. חד קטר יודע גם למצוא בדיוק איזה משהו שלא בסדר. אני רגע, אני רוצה להפריע לך. אני רוצה לעזור לך פשוט. מיטלמן, אם אתה יכול לעבוד אותו, ויותר לאט, תיפרד מהגיטרה רגע. אני יודע שקיבלתי מתנה להרגיש משהו. להרגיש את המוזיקה, לא פרופסור גדול למוזיקה, כן? אם השופטים האחרים שומעים את הזיופים, אני שומע את היכולות. היה מתמודד, ומיטלמן לא ידע לנגן את השיר הזה, הלכתי לקלידים, פשוט עשינו דואט באודישן. מלאת אהבה. רגע. מלאת אהבה, את פוסעת אליי. אם יש מתמודדים שאני יכול לעזור להם, שלא יתפספס איזה אחד שאני באמת מרגיש שהוא יכול להיות הכוכב הבא, אז אני למען אותם מתמודדי. וזה הייעוד שלי בחיים. לא יכול להוריד ממך את העיניים. משפתייך הנרפיקות מרגליות. יש לך את המסך בהגע, את הטאבלט. אתה כותב מה דעתך. כלומר, מסקרין או מדהים. כשאתה מדבר למתמודד בפנים, אתה רואה את העיניים שלו, את הלב שלו רוטט, בחיים אני לא יכולה להגיד לו משהו רע. אבל כשאני כותבת, זה כאילו לעצמי. זה כמו המחשבות שלי בפנים בפנים, זה כמו שכאילו אני שבת בבית בטלוויזיה ואומרת לבעלי, אה, גרוע. חניר, פיקות מרגליות. אנחנו משתדלים להציץ. אתה יודע. ולמרות הכל, למרות הכל. מי ששרה, הכל נגמר. הכל נגמר. זה היא כאילו בכוונה, ואני כבר חותכת. נגמר. When I dead and feel in blue. הטאבלט זה כזה שעשוע, נו, שאתה וי ואדום, ירוק. כן, לא. Oh, baby, be strong for me. Baby, belong to me. זה טאבלט, זה נחמד. והיה בזה גם Angry Bird. משה, בעצם הדבר היחיד שנותר כרגע, הסיכוי שלו, זה אם אתה מטיל את זכות הווטו שלך על הבחור הזה. אני מאוד רוצה שיצליח. אני מאוד גם מאמין בו. אם אתה נורא מאמין בבן אדם הזה, ושלושה לא מאמינים בו, זה אומר שהוא לא אומר, אבל אתה אומר, הבן אדם הזה יגיע לטופ. אז אתה מטיל וטו. וזה קדוש. אני נראה לי הולך על זה. הוא לא יחזב אותי. זאת אומרת שהאיש הזה באופן אוטומטי נכנס לתחרות. משה, אתה נורא סקסי שאתה תקיף. התוכנית הזאת נותנת צ'אנס יותר מכל תוכנית אחרת. אני מפעיל את זכות הווטו שלי. צדי מפעיל את זכות הווטו. חשוב לנו באמת למצוא את הכישרון אמיתי, ולא מישהו שפעם אחת יבריק, אז ניתן לו. אני הייתי קמצן בדבר הזה. נתתי וטו אחד, וזה היה טעות. לחיים, חיים טובים.
כיבדו אותנו בערק, ואני קורא לזה עד היום וטו ערק. מירי לא מעבירה, נכון? משה לא מעביר, זה טקו שתיים, זה לא מספיק. וטו. וטו, מה, רגע, מה? היא משמחת אותי. אתה לא גידי, אתה בטוח שהיא משמחת אותך? בוא, תהיה רגע מדויק. אני חייב אותך, אני רוצה לעבור לגור איתכם. בכלל, אם הכותוכנית הזאת היה בה רק, כאילו במקום הכוסות עם התה, היה אלכוהול, הרבה יותר אנשים היו מתקבלים. לייק עלייך נשמה, חיים וירטואלים שלי, את הראשית לאהבה, את הריליישנשיפ הבא. לייק עלייך נשמה, חיים וירטואלים שלי, את הראשית לאהבה, את הריליישנשיפ הבא. זה יכול להיות אדיר. משה, נדלקת, אני רואה. יאללה, משה, תעשה, תן לנו סולו, ו... לייק עלייך, נשמה, חיים וירטואלים שלי. צמרמורת. הם נורא טובים. ואני באופן אישי פשוט נפעם. כולם נראים נפלא, כולם נשמעים נהדר. אתה לא יכול להישאר אדיסט. מתוך כל הכישרון הזה, אתה אמור לבחור באמת נבחרת, ופה הקושי. משוכללים, וכל כך משוחררים, מוזיקליים. כל העונה הזאת תהיה מפתיעה. כל תוכנית אתה תשמע כאילו זו תוכנית גמר. נפעם. נפעם.